כאן הערב היא אקס חברת כנסת, אקס עיתונאית, אקס. השבוע כתבה בעיתון שיעל דיין בהמה. זאת אגב הייתה הידיעה האחרונה שלה בידיעות. אני מזמינה את הגברת גאולה כהן. שלום. את אומרת לי שלום, תמורת מה? איזה מחיר צריך לתת בשביל שלום? מה לתת להם? חתיכה מהגולן? אולי את אדמת השרון? את אדמת השומרון? את אדמת יהודה? אף פירור אדמה אדמתי. אף פירור על גופתי, על גופתי! גאולה, מה מציק לך? מה כואב לך? אל תתביישי, תוציאי את זה, לכי עם זה, לכי. לכי? את אומרת לי, לכי? כל החיים שלי אני שומעת, לכי. הייתי בלכי, אמרו לי, לכי, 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 לכי. אני הייתי בחרות, אמרו לי, לכי. והתחייה, הבוחרים אמרו לי, לכי. באתי להביא סנדוויץ' לבן הקטן שלי, צחי, בכנסת הסדרן, אמר לי, לכי. עכשיו בידיעות אחרונות, אמרו לי, לכי. אבל את הלכי השנייה, אני לא אתן. זה שפיתרו אותך מידיעות, זה באמת מעליב. מעריב. מעריב, אני במעריב עכשיו עם טומי לפיד. אבל אם יגידו לי לכי במעריב, לאיפה אני אלך? ל-Let's the nice. תשפחי, תשפחי כל מה שיש לך על הלב. זה העיתון שינה לבהמה. אני כתבתי בהמה. יעל דיין הייתה בבהמה, והיא הייתה שם על חוף הים, והיא הייתה בבגד ים בבהמה, וזה היה בצום גדליהו בהמה. אבל הבהמה הזאת עשתה מזה סמטוחה, כי היא זו נחת אותנו ונוסעת. היא בת זוהרת להוריה. מה היא בסך הכל? בהמיית יונים, נווה מגן, ואבא שלה, אני לא מתפלא, אבא שלה היה מזדמן למרוקו, מתי שהוא רק היה יכול, הוא היה מזדמן כוס מים, אפשר? בבקשה. את יודעת, אבא שלך המנוח, היה מסתכל עליי בעין הלא טובה שלו. דווקא העין הרעה שלו הייתה העין הטובה שלו. אין, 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 אין. מה תשתי? משהו חריף, אבל עם סוכרזית. אחמד, תביא את הקילה עם סוכרזית לגברת. את יודעת, אחמד הוא יהודי, אבל במנטליות שלנו, שאנחנו אומרים לך תביא, תמיד אומרים אחמד. למדנו משהו מכם. מה עוד למדתם, אדוני היושב ראש? לי את יכולה לקרוא יאסר. אני היושב ראש רק בשל אורי אפנרי. We the Palestinians who are drowning under the yoke of the Zionist occupation, we turn to the enlightened opinion public all over the world to turn Shulamit Aloni, Yossi Sarid and all the other deportees back to their homes immediately, back to their offices, to their seats, to their cars, to their telephones, and to implement their legitimate rights in accordance with the Security Council resolutions 441 and 338. We the Palestinians object to any form of racism. We respect any Jew who is not a Zionist, any God-fearing Jew, a Hared, who kills himself in the tent of the Torah. As refugees who have endured great suffering, we are not asking for revenge. And to the one who said, look for me, we shall not say, look for us. And to the prime minister of the Zionist government, Yitzhak Rabin, we say, Shema Yisrael. זה לא רציני, הכל פרובוקציות זולות. שעשו מפדל, תפל ונפל, עליי הם השליחו לכלוך. והם מופתעים שאין אלוהים בחינוך. Thank you.
כדת וכדיש מעט תיקונים בשפה אמרתי הרבה ולי זה שווה נזיפה אם זה הכל יצאתי בזול למרות שיצאו כנגדי אתם הרואים שגם אלוהים לצידי רק לרבי עובדיה יוצא